חילופי המעלומות שמיוחסות למאבק בין ישראל לבין איראן ושלוחותיה בסוריה נמשכות בשבועיים האחרונים ביתר סט. استشهد أربعة عسكريين وأصيب آخر ووقعت بعض الخسائر المادية جراء عدوان إسرائيلي جوي على بعض النقاط في المنطقة الوسطى والساحلية. اليوم ببوكر ودي أتصفى سوريا كي بشعة 6:30 תקף חיל האוויר הישראלי מכיוון הים התיכון כמה יעדים באזור החוף הסורי ובמרכז המדינה. הסורים הודיעו כי בתקיפה נהרגו 4 אנשי צבא ואחד נפצע. על פי דיווח לא רשמי, בין ההרוגים 2 קצינים סורים אשר אחד מהם בדרגה המקבילה לסגן אלוף. انفجارات دوت في محافظات حمص واللاذقية وحماة, لكن الانفجار الاقوى الذي سمع في منطقة تقع ما بين محافظتي او المنطقة المتداخلة ما بين طرطوس وحمص وحماة. התקיפה הבוקר היא השלישית שמיוחסת לישראל בשבועיים האחרונים. בתחילת השבוע הותקף שדה התעופה שעירת באזור חומס, וכמה ימים לפני כן בוצעה תקיפה בגבול סוריה-עיראק באזור מסדרון ההברחות היבשתי נגד שיירת מכליות דלק איראניות, שעל פי הערכות הוסתרו בה גם אמצעים צבאיים שיועדו להברחה לתוך סוריה או לבנון. صراع اسرائيلي ايراني على التراب السوري ومن يدفع الثمن سواء قوات النظام او الشعب السوري. נזכיר שלפני כמה ימים הותקפה מחלית בבעלות ישראלית חלקית במפרץ עומן על ידי מלט איראני מתאבד, וזו הייתה על פי הערכות הנקמה של איראן על תקיפת שיירת מחליות הדלק.